שלי. את יודעת אולי איפה הם? בדקת בחוץ ליד הטרמפולינה? לא שם. במקלחת, אולי ראיתי אותם בכניסה בטעות. את החבאתי אותם? אני? מה? מאיפה עובדת הרעיון המופרך הזה בכלל? מאיה, באמת, מצאת עצמה טוב לחביא אותה נעליים. מי אמר שזה אני? הנה, התמונה שמישהו החביא. יכול להיות. נו, תחזירי לי אותם, יש לי היום מבחן ואסור לי לאחר. מתחנן. חלאס כבר מאיה. טוב, בסדר. יואוף, אתם שונאים אותי. חבר'ה, יום הולדת 80 לסבתא פאני. לפתוח יומנים ולוודא שכולם פנויים ב-25 לשביעי. אני פנוי. אני לא, מצטער. וואדי, איזה כיף שבאת לסופרה. אתה חוזר לדירה עכשיו? האמת שלא. אתה נשאר אצלנו? סיימתי את השכירות ועוד לא חתמתי שנה נוספת. למה? אני טס. יופי, מגיע לך להתאוורר. חודש בנפאל? זה קצת ארוך. רגע, אמרת שיש סבב מילואים נוסף ביולי-אוגוסט, לא? אמת. אז איך טס? אמרתי לך, זה ארוך. תגידי כבר, איפה הם? אבל אמרתי, יואו, אתה חירש. טוב, אז אני מעדכנת את החיות שלי. סוף שבוע במלך כנראה או בערבה. טוב, אני זז. יום טוב לכולם. מי בא איתי ברכב? אני, חכה לי דקה. אבל דקה מאיה, דיר בלק. זה לא פייר, אני גם רציתי לבוא איתך, אבל אין סיכוי שאני נוסע מהמעצבנת הזאת באותו אוטו. אני אסיע אותך גיא. מה פתאום? יעל, הם חייבים ללמוד להסתדר לבד. הוא יבוא איתי והכל יהיה בסדר. אבל היא מציקה לי כל הזמן. רק מקפידה שלא תצא להתקפות. זה התפקיד שלי, קח אותך הבוגרת, נכון אוהד? מה, כן. למה אתה מוזר הבוקר? נבר גבר, הכל טוב? כן. פשוט החלטתי שלסבב הזה של המילואים אני לא מגיע. החלטתי שחלאס, אני טס מפה, עוזב את הארץ. יורד מהארץ? יורד מהארץ. בחייך אבא. מי משתמש במושגים האלה היום? רילוקיישן, סבבה? נשמע יותר טוב? אומייגאד, אוהד. טוב, די, אוהד, אני חייבת לזוז. נדבר אחר כך? אין מה לדבר, החלטתי כבר. אבל כבוד לאמא. סבתא פאני עלתה לארץ אחרי כל הזוועות שהמשפחה שלה עברה. הקימה כאן קיבוץ ב10 אצבעות, וכך אתה זורק הכל ובורח. נו די, אני מעריך מאוד את סבתא, וזה לא קשור בכלל. רוצה קצת שקט. מה קרה? לנגן בזה להקה בחו"ל, להתפתח, לטייל, ולא להילחם כל היום. אני לא מבין למה אתם מסרים כל כך, כאילו אתם לא טסים כל יומיים. זה לא אותו דבר. אתה משתמט? זה לדבר עליי ככה. אבל זה נכון. לא אמרת שאני מזדרזת? אבל אבא, אתה אמרת בעצמך שאי אפשר לחיות כאן כרגע יוקר המחיה. יש לממשלה כבר לא אכפת מהאזרחים שלה יותר. סוף סוף את מוציאה משהו חכם מהפה הזה שלך. אני פי אלף יותר חכמה ממך. תוכיחי. אני בסרט. די, נדבר בערב. זהו שאני לא אהיה כאן בערב, אני טס עוד כמה שעות. מתחיל בנפאל לחצי שנה, ואז נראה איפה שיהיה יותר זול. יואו, אמא, אני כסף חופשי הייתי בא איתך עכשיו. טוב, אוהד, אני חייבת לזוז. סבבה? נדבר? סבבה, אימא, נדבר. ביי, תודה. אז רציני, אתה טס הערב? מצטער, אבל אני חייב לחשוב קצת על עצמי. תשלח לי מתנות, כן? סגור. אז ברכב של מי אני? בואו, ביי, אבא.